שלום חברות וחברים שלי, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-26 באוקטובר 2015. רגע, תעצרו רגע. עם הירח בתלה, על אורנוס, יש הרגשה שאנחנו מה זה ממהרים כבר, מה זה רוצים להספיק, אבל התמות הכי חשובות של הימים האלה הם דווקא לעבוד בקצב הנכון, לא לתת להיסטריה ולעצבים ולמתח מבחוץ להשפיע לכם על הקצב הנכון והנוח, ולא לנסות להספיק יותר ממה שאנחנו יכולים. התמות הכי חשובות פה הן משמעת עצמית ולדעת להבדיל בין עיקר לטפל, כי יש הרגשה שאנחנו יכולים לדאוג לכולם ולהכל חוץ ממה שבאמת חשוב שננהג לו היום. ובדיוק כמו אתמול, אני מבקש לכם רגע להתנתק מהכל, להיכנס פנימה ולעשות לכם את הסדר עדיפויות הנכון והטוב עבורכם ליום הזה. מלבד זאת, אנחנו בכמה ימים שבהם יש מולות בין ונוס לבין חירון, ויש גם זווית של 90 מעלות לפלוטו. אלה ימים שיכולים להיות מאוד מאתגרים מבחינת מערכות יחסים. אלה ימים שאנחנו יכולים לעבוד בהם על מקומות שהם פגועים וכואבים אצלנו במערכות יחסים כבר הרבה זמן, ולרפא אותם או ליצור כאלו חדשים. אז צריך מאוד מאוד לשים לב לזה. אני מאחל כולנו שיום טוב, בריא מכל הבחינות ומאוד חיובי. תודה שהייתם איתי. כאן בועז פיילר. להתראות.